שלום, אני פנינה רוזנבלום סורוסקי, מומחית לקידום והצמחת עסקים כבר 20 שנה. בשנים האחרונות עולם השיווק השתנה, הכלכלה העולמית והכלכלה הישראלית בכלל. ועסקים רבים שלא ממש מזהים את זה או לא ממש קולטים את זה, פשוט קורסים. החדשות הטובות הן שאפשר גם אחרת. אפשר לשנות דברים קטנים, אפשר לשנות גישה, אפשר לשנות רק קצת דרך חשיבה וליהנות מכל השפע של השיווק והקידום שיש היום. אתם יודעים כמה פתרונות שיווק עולם האינטרנט יכול לתת לכם, ובחינם, עם קצת חשיבה אתם יכולים להתפרס ולפרוץ קדימה. שינוי גישה, הרי יש הבדל בין מה אנחנו מוכרים לבין מה הלקוחות קונים. תחשבו על זה. שינוי אחד קטן יכול לעשות שינוי עצום בעסק שלכם. יש לי עולם שלם של פתרונות שיווקיים שיכולים לקחת את העסק שלכם למקומות הרבה יותר גבוהים. עולם שלם, פתרונות שיווק ב-360 מעלות, כדי להצליח עוד, כדי לפרוץ גבולות, כדי שכולם ידעו עליכם, כדי שתוכלו למכור שוב ושוב. יש לי עולם שלם של פתרונות שיווק, פתרונות ב-360 מעלות, כדי שתוכלו למכור ללקוחות שלכם שוב ושוב ושוב. כדי ליהנות מהדרך הזאת, תשאירו פרטים כאן ותוכלו להתנסות כבר בחינם במערכת המדהימה הזו שמציעה לכם את הפתרון ב-360 מעלות. להשתמש.